קטלנית! איכותית! מדריכת סוסים! לא סטלנית! שתראי אותו תגידי וואו! יוסי, מה אתה עושה? אתה מצולם! מה זה? אתה מצולם! נו, מה אני עושה? מה אתה עושה? אתה מצולם! מה אתה עושה? אתה מצולם, יא דפוק! מה אתה מה עושה? זה? מה אתה עושה פה? שום דבר, אני סתם עובר פה. תראי אותו! תגידי וואו! שתתאמי אותו תגידי ושתרגישי אותו תגידי די! זה כואב לי! אני רוצה להישאר בתולה! מה זה אבל? וצריך תפתח של יוסי איה, זהירות על העטיפה. זהירות על העטיפה, אתה קולט אותו בצד קטע של יוסי איה וסימן מורשה למעלה, אני אעשי הקטנה. בוא נעשה כוסית גם. תעשה בכוס כזאת. אלה יותר מדי גדולות, זה מתחמם, אתה לא נהנה מהכוס. אחי, אתה נופל ישר עליו. שי, תראה את שותף שלך, נו? תראה את שי, מה זה זה? תשפוך עליו מים. שחרמנה עליו אם צריך. איזה נוסטלגיה. כן, זה מה שאמרתי לפחד. נוסטלגיה. חבר'ה, למה אתם לא משתמשים קצת שוקת? שנה שעברה! זה חוזר! איפה הכל? כמו שנה שעברה! בשנים קודמות! הקיץ הזה יחזור! באיחור! אבל הוא יישאר לנו חקוק בזיכרון לעוד שנים רבות וטובות! יוסי, תן לנו איזה... שתראי אותו תגידי וואו! שתתאמי אותו תגידי ושתרגישי אותו תגידי אמא די! פורים, אתה תעשה עוד פעם בקוצות זה...